הייתה מופיעה אצל העובדת הסוציאלית, תגידו לי בבקשה מה מחכה לה. מה מחכה לה? מיד שולחים אותה לאשפוז, גוזרים לה את השיער. המאבק הלהט"בי הניב בשנים האחרונות לא מעט הישגים. רמת הסובלנות עולה, נחקקת חקיקה מתקנת, וגיל היציאה מהארון יורד יותר ויותר. למרות זאת, האם ותיקי הקהילה ששרדו עשורים של דיכוי ואפליה נהנים גם הם מפירות המאבק שלהם? בעצם נותנים את הדעת כל הזמן על הנוער. הנוער, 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 הנוער. אבל מה קורה עם המתבגרים? וזה משהו שלא באמת, לא יכולתי לדמיין לעצמי. יש קבוצה שלמה של דור שלישי, שבעצם בזקנתו נזרק לארון חזרה. שתבינו, בישראל חיים, על פי הסטטיסטיקה המקובלת, כ-100,000 להט"בים זקנים, אם אני סופר את זה מעל גיל 65. אבל בקהילה הלהט"בית, ובמיוחד בקהילה ההומואית, אתה זקן כבר בגיל 40. או בגיל 45, אז תכפילו את המספר הזה פי 3. האוכלוסייה הלהט"בית המבוגרת מתמודדת, בנוסף ללהט"בופוביה, עם אייג'יזם, אפליה על רקע גיל. האפליה הזו מתבטאת בהדרה של המבוגרים מהחיים הקהילתיים. השילוב בין השניים יוצר מציאות מאתגרת במיוחד עבור אלו שיצאו מהארון בגיל מאוחר. מברוג נישואים, נגיד נישאו, התגרשו, הגירושים היו קשים. אם גילו שהן לסביות, ואם זה הכל יצא בזמן הגירושים, אז הם חטפו אותה, גם כלכלית, גם חברתית. מצב כלכלי, חרדה משינוי בתעסוקה, קושי למצוא תעסוקה, בעיות עם משפחות. יש נשים גם בקרב בשלות שעקרו אותן מילדיהן. וגם הלהט"בים שמגיעים לבתי אבות חווים אפליה והתאמרות. אותה אוכלוסייה שיושבת בבית אבות רגיל, הטרוסקסואלי, נוסעות בדיוק את אותם מחשבות, רעיונות, הומופוביה שנסעו לפני שנכנסו לבית אבות. הגיל השלישי מאופיין במפגשים רבים עם המערכת הרפואית. גם שם חווים חברי וחברות הקהילה התעלמות מצורכיהם הייחודיים, פוביה וחוסר רגישות מצד הצוות הרפואי, מה שמונע מהם לזכות בטיפול רפואי הולם ואיכותי. אנחנו רואים לדוגמה שנשים לסביות, מבוגרות, עושות הרבה פחות בדיקות ממוגרפיה, לדוגמה לגילוי של סרטן השד. שכיחות משמעותית נמוכה יותר מאשר נשים סטרייטיות. עניינים של תפקוד מיני הרבה פעמים יותר מודחקים ופחות מדוברים. מפחדים לצאת מהארון מול הרופאים, מפחדים מה יגידו עליהם, מפחדים איך יתייחסו אליהם, הרבה כאלה שכבר הרבה שנים אצל הרופאים, מה אני עכשיו אדבר על זה? אז יש בעיות שהן באמת יותר שכיחות גם בגיל הזהב, והן קורות יותר בעצם בגיל הזהב הלהט"בי. מעבר לכל הבעיות שחווים חברי הקהילה המבוגרים, ישנם חלקים בתוכה שאינם אפילו מגיעים לגיל השלישי. אסטרטגיית ההישרדות של אנשים טרנסג'נדרית היא דרך זנות. זנות מקצרת את תוחלת החיים בממוצע, כך שמעתי, במשהו כמו 17 שנה. והרבה מהאנשים בגילאים מבוגרים פשוט בעצם השקיעו את כל החיים שלהם בעצם ההישרדות שלהם. נגיד נשים טרנסיות שיצאו בגיל מאוד מאוד מוקדם ושרדו באמצעות זנות ואף פעם לא השלימו השכלה, ובעצם איזשהו סוג של החמצה מאוד גדולה בחיים. בתוך כל המאבקים למען חברי הקהילה הצעירים כמו אימוץ ונישואין, עלינו לחזק את מאבקם של בני גיל הזהב. אלו שסללו לנו ראשונים את הדרך לשוויון זכויות של הקהילה ולאפשר להם חיים בכבוד, לפחות בחלק זה של חייהם. תמיד אנחנו אחרונות, אבל זה לא נורא. אנחנו חזקות ואנחנו נלחמות ואנחנו יודעות להילחם. שלום לכולם, תודה רבה על ההזמנה להיות פה איתכם היום. לפני, גם כשדיברתי עם אירנה וגם כשדיברתי עם יובל לפני כמה ימים, אמרתי לו שאני לא כל כך מבין למה מזמינים אותי לפה. אני לא שייך למחנה השמאל, להפך. אני בהרבה מובנים יש לי הרבה דעות חלוקות עם אנשים שיושבים פה בקהל, ואמרתי לו, תשמע, יש לי דברים שאני מוכן להגיד אותם,
אבל מהניסיון שלי, בפעם הקודמת שדיברתי, זרקו עליי עגבניות וסילקו אותי בבושת פנים, ולא בטוח שזה מתאים. אז אמר לי, אז מה אתה רוצה לומר? ואמר, דיברנו קצת וזה, ואז אמר לי, אתה יודע מה, זה מסר שאני חושב שמאוד חשוב שישמעו אותו כאן. אז אמרתי, בסדר, אני כל מקום שנותנים לי הזדמנות לשתף מהניסיון וממה שעשינו, גם אם יש בזה מחלוקות כאלה או אחרות, אז אני שמח על ההזדמנות לעשות את זה. אז הוזמנתי לכאן כי בארבע שנים האחרונות, בתור חבר מועצת עיריית ירושלים, הייתי יושב ראש ועדת התמיכות. זו ועדה שלמעשה מחלקת, מתקצבת בין 80 ל-100 מיליון שקל בשנה, ארגונים מהמגזר השלישי, או ארגונים ללא מטרות רווח בעצם. זה כולל בין עם קבוצות הספורט של ירושלים, וזה כולל כל מיני עמותות, בין אם ברווחה ובין אם בנושאים אחרים. ובמהלך הארבע שנים האלה ניסיתי מאוד לקדם איזושהי תפיסה שאומרת שאנחנו צריכים לנתק את עצמנו רגשית ממה אנחנו חושבים על הפעילות שעושה הארגון. זאת אומרת, יש מקום למדיניות, לעירייה יש מדיניות מסוימת, והמדיניות הזאת בסופו של דבר היא זאת שלאורה צריך לפעול במקרה הזה, כי היא המתקצבת, אבל לפעמים אנחנו רואים דברים שאנחנו אומרים, אוקיי, זה לא האג'נדה הפוליטית שלי, זה לא התפיסה שלי וכו', ואנחנו כדרג נבחר וגם כדרג מקצועי צריכים לדעת לנתק את עצמנו מזה, ובעצם להסתכל על הכל כעל איזשהו מכלול שאומר, יש כל מיני נרטיבים, יש את הנרטיב שאני מספר אותו לילדים שלי, יש את הנרטיב שאתם מספרים לילדים שלכם, אני הרבה פעמים לא מסכים עם נרטיבים אחרים ממה שאני מספר לילדים שלי, אבל זה לא אומר שאני לא נותן להם מקום וכבוד, ויודע שכמו שלי יש את שלי, אז לאחרים יש את שלהם, וצריך לכבד את זה במלוא מובן המילה. עכשיו, עם כל ההקדמה הארוכה הזאת ומה שאמרתי, ואני אומר את זה גם ביחס למה שחיליק אמר פה לפניי, ואני חושב שחיליק הוא אחד חברי הכנסת הכי, באמת הכי טובים, הכי ירושלמים, הכי מחויבים שאני מכיר, וזה תמיד כיף לשמוע אותו. ועם כל זה, בסופו של דבר, אני חושב שהרבה מעבר לכל מיני, זאת אומרת, חיליק עמד פה ונתן לכם כל מיני אפשרויות על איך אתם יכולים בעצם למנף את הפעילות שלכם בכל מיני צורות דרך המערכת הפוליטית. ואני חושב שיש איזשהו משהו שהוא מגיע טיפה קודם. אני אספר לכם סיפור שהיה לנו במועצה כדוגמה, ואחר כך ניכנס לדוגמאות יותר קונקרטיות. אבל ממש בתחילת הדרך באחת הוועדות קיבלנו הצעה לאיזשהו תקציב מיוחד לגן החיות. יש פה מישהו מגן החיות? במקרה, אני יודע, לא, כי הוא היה מספר את הסיפור הזה יותר טוב ממני. אנחנו רואים תקציב מיוחד שבתקציב הזה כתוב בדיקה של התרבות אוכלוסיית הפלמנקו. אמרתי, מה זה הסיפור הזה? התקציב של כמה עשרות אלפי שקלים, מה זה הסיפור הזה? אמרו לי, לך תדבר עם הגן חיות, תבדוק. הרמתי טלפון, בדקתי. אמרו לי, תקשיב, יש בעיה עם הפלמנקו בגן החיות, הם לא מתרבים. כבר כמה שנים שהם לא מתרבים, אנחנו לא יודעים מה לעשות. הבאנו איזשהו מומחה מאירופה שבדק ואמר לנו לתת להם יותר אוכל כתום בתזונה שלהם, והבאנו, השארנו להם בגזרים ובקליפות תפוזים וכל מיני כאלה, וזה לא שינה כלום. אחרי זה הבאנו עוד איזשהו מומחה, והמומחה הזה עשה גם הוא את הבדיקה שלו, ואמר, הצורה שבה הם גרים, האופן איך שמקננים שם, זה לא נכון, צריך קצת לשנות את ה... ושינינו ועשינו שיפוץ ושום דבר לא עזר. עכשיו אנחנו רוצים להביא את המומחה מספר אחד מברזיל, הוא מומחה בסדר גודל בינלאומי, והוא הולך להריץ בדיקות DNA לפלמנגו ולבדוק מה הסיפור שם. והוא הגיע, וזה התקציב, אנחנו צריכים את זה. אז אמרתי, טוב, מעניין, תספר לי מה הוא העלה בחכתו. אז הבחור הגיע ועשה בדיקת DNA לכל הפלמנגו, ומה הוא גילה? שכולם סחרים. אתה מכיר את הסיפור? סיפור אמיתי.
ולמה אני חושב שהסיפור הזה חשוב? כי לפעמים אנחנו פשוט שוכחים לבדוק את הנחות היסוד. אנחנו רצים כל כך קדימה, אנחנו כבר הולכים לנאומים האלה בני דקה בכנסת, ואנחנו נלך בתוך העירייה, אנחנו נכוון על זה, אבל לפעמים אנחנו שוכחים לבדוק באמת את ההנחות הכי בסיסיות. ואני חושב שבסופו של דבר, כשמגיעים לקשר ויחסים בין מגזר שלישי לבין ממסד, וזה לא משנה אם זה הכנסת, וזה לא משנה אם זה המערכת העירונית, וזה לא משנה אם זה כל מערכת ציבורית אחרת בישראל, הנחת היסוד הכי הכי בסיסית שצריך להתייחס אליה, זה האווירה והדרך. ולמה זה חשוב? ואני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות שבעיניי מייצגות דבר והיפוכו. עכשיו, אני יודע שאנשים פה ישמעו את הדוגמה, והם ממש ירגישו, יהיו בעצבים וירצו לקום ולפרק לי את הצורה. אני מבקש תשמרו על זה, שזה לא יקרה, או שיובל ישמור עליי, אבל אני רוצה לתת לכם באמת שתי דוגמאות. דוגמה ראשונה זה גלרת ברבור בירושלים. מניח שהרבה מכאן מכירים, נכון, את הסיפור, כל המהלך שקרה. את המקום, ודאי, את הסיפור, ואת כל הסיפור מיד אני אספר אותו. גלרת ברבור, גלריה חברתית, קהילתית, אומנותית, שמציגה בשכונת נחלאות בירושלים, עושה כל מיני פעילויות, ובין השאר, במסגרת הפעילויות שלה, היא עירכה כל מיני ארגונים, שיכול להיות שחלקם יושבים פה, אני לא יודע, תאיוש וארגונים אחרים, לערבי גיוס פעילים. זה היה הכותרת. עכשיו אני, בתור יושב ראש ועדת תמיכות, מקבל יום אחד פנייה, ואומרים לי, כאילו, לא יכול להיות שעיריית ירושלים מממנת ב-100%, לא ב-10% ולא זה. זה מקום של העירייה, זה תקציב של העירייה, מממנת בכסף מלא את הגלריה הזאת, והגלריה הזאת מזמינה ארגונים, שבהגדרה שלהם הם ארגונים פוליטיים, והארגונים האלה עושים הרבה גיוס פעילים. לא יכול להיות דבר כזה. אמרתי, וואלה, פר, מסתכלתי על זה, אמרתי, זה נכון, יש היגיון בפנייה הזאת. ועברתי את הפנייה הלאה. עכשיו, ואז התחיל הדבר שבמדינת ישראל הפך להיות, ואני חושב שממש הימים האחרונים, עם כל החוקים שעולים, זה ממש עוד יותר מעצים את זה, פסטיבל המשפטיזציה הבינלאומי של מדינת ישראל, וקחו בחשבון שאני גדלתי לשני הורים עורכי דין, ויש לי ארבעה אחים, מתוכם שלושה עורכי דין, אני היחיד שלו. כאילו, היום ונורא, הקריאו לי פסקי דין לפני השינה, אני יודע מה החשיבות גם של עולם המשפט, אבל איכשהו הדברים נכנסים לאיזה מין מערכת משפטית כזאת משוגעת. למה? יש פה דיון שהוא, בהנחת היסוד שלו, דיון מאוד מאוד בסיסי. האם עכשיו ארגון, מקום שפועל על תקציב עיריית ירושלים וכו', יכול לארגן, להזמין ארגונים שמזוהים פוליטית לערבי גיוס פעילים? זו השאלה העקרונית, אבל לאן זה הלך? ושני הצדדים היו שותפים לזה. לאן זה הלך? זה הלך למקום של מלחמה משפטית. מה המלחמה המשפטית? האם גלרת ברבור בעצם מוגדרת כגלרה לאומנות בלבד, ואז אסור לה להציג שום דבר שהוא לא אומנות, או שבעצם היא יכולה להציג משהו שזה לא אומנות, כי זה כן מוגדר כאומנות, כי זה לא, ומתחיל איזה דו-שיח, ומערבים עורכי דין ויועצים משפטיים, ומה שאתם לא רוצים. עכשיו, יכול להיות, ואני חושב שיש פה אנשים שבארגונים שלהם חלקם יוצאים למאבקים משפטיים כאלה בלי סוף נגד הממסד. לא כי זה השאיפה, אלא כי איכשהו נגררים לזה ולפעמים אין ברירה. ובמאבקים המשפטיים האלה יש מנצחים. זאת אומרת, לפעמים אתם תנצחו, לפעמים העיריית או הממסד ינצח. יש בסוף מנצח, אבל הטעם שנשאר אחרי כל דבר כזה הוא טעם מאוד מאוד רע. מאוד רע. ולא משנה עכשיו אם גלרת ברבור תצליח, ואני אומר את זה, אתם יודעים, אני לא חותם על זה, אני כבר לא בתוך המערכת, אבל לא משנה אם גלרת ברבור תנצח עכשיו בבתי המשפט ותצליח להוכיח שבעצם מותר לה וזה ותה תה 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 תה, בסופו של דבר ישבו שם בתוך העירייה פקידים כאלו או אחרים, לא אנשים רעים בכלל, כל אחד בן אדם שבא לעשות את תפקידו ויש לו את האג'נדה שלו ולא משנה מה, ואנשים האלה ישבו ויגידו, בוא'נה, הארגון הזה לא אוהב אותו. לא אוהב אותו, לא רוצה לעבוד איתו, לא רוצה לעזור לו, הדרך הזה, הפוע שם. איפה אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, ואמרתי את זה, אביב לא פה, נכון? טרצקי, מעיר עמים. אמרתי את זה הרבה פעמים לאביב בעיר עמים. ישבתי בוועדת תכנון ובנייה 4 שנים,
ובכל פעם שהיה איזשהו, לא יודע, איזה בניין, איזה משהו שנבנה בשטח שהוא כן מעבר לקו הירוק, לא מעבר, בכל פעם שיש דבר כזה ישר, ריצה לתקשורת וזה, ובונים, וזה אג'נדה, ופה ושם, ואני הייתי מרים טלפון לאביב ואומר לו, אביב, אין פה אג'נדה יותר מדי, אתה יודע, זה תהליכים בירוקרטיים, אנשים הגישו, פנו וזה, לא צריך לעשות מכל דבר כזה עניין, למה? כי בפעם הבאה שאביב יפנה למישהו מוועדת תכנון ובנייה ויגיד לו, בוא נדבר רגע על איזשהו משהו בעייתי שהוא באמת בעייתי, זאת אומרת, לא משנה מאיזה סיבות, אנשים כבר לא יקשיבו, למה? כי הם בתודעה הזאת, אותם אנשים אומרים, לא רוצה, כאילו, זה, ככה זה, אני לא רוצה להתעסק בזה. עכשיו, שאמרתי את זה ליובל בטלפון, הוא אמר, אבל אל תוציא אותם מיואשים. אז אמרתי לו, לא, אני מבטיח שאני לא מוציא אתכם מיואשים, כי דווקא יש, כי יש לי דוגמה בדיוק הפוכה שמוכיחה בדיוק את ההפך. אז את זוכרת מה שאמרנו על הנחות היסוד. ועדת תכנון ובנייה, יש לה מנדט אחד, שגם הוא אגב יש בו בעיות, אבל יש בה מנדט אחד, היא אחראית מבחינה תכנונית. היא לא אחראית על שום דבר אחר. היא לא אחראית, וזה לא משנה לה, אני זוכר שפעם הייתה לנו הצבעה על אישור בנייה של יהודים בסילואן. אז אני זוכר שפנו אליה, אמרתי, חבר'ה, מה אתם רוצים? זה בית ששייך להם. הם הגישו בקשה. אני עכשיו, כמו שאני לא אגיד לא ליהודי שבונה בסילואן, כמו שאני לא אגיד לא לערבי שבונה ברחביה. כאילו, אני לא מסתכל עכשיו מי בונה. אני לא יכול להגיד לא וזה. יש לי מנדט אחד. המנדט שלי זה להסתכל עם התוכנית הזאת, היא בסדר מבחינה תכנונית, אם עושים שם את המטלות ציבור שעושים שם, בונים שם את המדרכות כמו שצריך. איזה מהם? אמרתי שאני לא אמנע מיהודי אישור בנייה בסילואן, כמו שאני לא אמנע מערבי אישור בנייה ברחביה. חבר'ה, מה זה אין לי בעיה? זה שוק חופשי, נכון? אם יבוא עכשיו אדם עם מספיק כסף ויקנה נכס, אוקיי. אני, שוב, אני לא... ועדת תכנון ובנייה היום היא נושא רגיש בכל מקום. נכון. בעלי הוא אדריכל שמתעסק בזה עם רשויות מקומיות. בכל מקום זה נושא רגיש. על אחת כמה הוחמה. מסכים. שוב, אני אומר, זה מאוד רגיש, אבל ההנחת יסוד צריכה להיות ברורה. זה לא שוועדת תכנון ובנייה עכשיו היא מחליטה על דברים שמעבר לרמת התכנון. היא לא אמורה להחליט, זה לא המנדט שלה, היא לא אמורה בכלל להיות שם. אז להלביש עליה דברים כאלה, הרבה פעמים זה אפקט פיגמליון כזה. כאילו, אתה מלביש עליה את כל זה, אז בוודאי שהיא תתחיל להתנהל באופן הזה, וזה בדיוק מה שאני אומר על אותם פקידים שיושבים מאחורה. תנו לי רק לתת את הדוגמה הטובה, ואז דוגמה מדהימה בעיניי, זה המרכז הבין תרבותי של חגי אגמון סניר, שיושב ליד העיר העתיקה, מכירים, בתוך העיר העתיקה, מכירים את המרכז? אוקיי. חגי, שללא ספק מבחינת העמדות שלו, הוא ודאי מזוהה עם עמדות של חלקכם, וודאי עמדות שמזוהות עם מחנה השמאל, ולמרות שאני, כמו שאני חושב ש... זה נורא שהציבור שלי, הציוני דתי, לקח בעלות על המילה ציונות, אז אני חושב שזה גם נורא שהשמאל לקח בעלות על המילה שלום. אני ודאי, אני חושב, תראו, אני באמת, שלום זה כאילו, זה הדבר הכי גדול שאפשר לשאוף אליו, אני חושב, כולנו מבינים את זה. ואני חושב שגם בימין מבינים את זה, השאלה היא הדרך לשם, וזה בסדר, יש מחלוקות והן לגיטימיות. חגי הוא דמות מעבר להודה בתוך מסדרונות העירייה, הוא אחד האנשים שמתייעצים איתו הכי הרבה על דברים הכי הכי רגישים, ותומכים בו גם כלכלית, ונותנים לו אפשרות ליזום כל מיני פרויקטים, יש לו את הפרויקטים, הפרויקט של אנשים, מי שמכיר, שבעצם פרויקט שהתחיל מבעיית תשתיות גדולה שיש במזרח העיר,
והוא אמר, בוא ניתן עכשיו לנשים אצלנו לקחת את התפקיד הזה עליהם, לקחת, להוביל ולנסות להוביל קשר שונה מסוגו עם עיריית ירושלים. הוא הרבה פעמים נמצא בכל מיני מקומות רגישים של מתחים כאלו אחרים שיש בכל מיני שכונות ובכל מיני אזורים, מביאים אותו כמגשר, כמפשר, כמישהו שיכול למצוא את הדרך. ואני אומר שוב, גם תמיכה כלכלית רחבה, יש פרויקטים, יש עבודה משותפת. חגי הוא דמות מאוד מאוד רצויה בתוך מסדרונות העירייה. עכשיו, למה חגי הגיע למקום הזה? כי חגי מראש בחר בדרך שהיא לא דרך לעומתית, היא לא דרך שמנסה להילחם, אלא מראש הוא אומר, בוא נמצא איך אנחנו מוצאים את הדרך המשותפת. עכשיו, אני יודע, אני באמת יודע, שחלקים פה יושבים ונושכים את השפתיים ואומרים, אבל מה הברירה שלנו? כי אין לנו ברירה, אנחנו מנסים ולא נותנים לנו וחוסמים אותנו. איך נלך? איך נשתף פעולה? ואני אומר לכם שאפשר. נכון שזה אולי נשמע הזוי, אבל אתם יכולים לראות שבסופו של דבר, סתם דווקא ככה גם בימים האחרונים, כל הסיפור, מי שעקב על יהודה גליק וכל בעצם, יהודה שהוא חבר קרוב, מורה, שלי במשך הרבה שנים, ואדם שאני באמת מעריץ אותו מכאן ועד סוף העולם, במשך, תחשבו רגע כמה זמן רוב האנשים חשבו שהוא פשוט הזיה, שהאיש הזיה, שהוא לא יודע מה לעשות והוא לא יודע זה. אבל הנה, פתאום, כשמגיע כל הסיפור הזה של חוק המרכולים, פתאום, באמת, אני חושב שבאופן מאוד מאוד גדול, הרבה מאוד אנשים התייצבו לימינו, ואמרו, זו הדרך, לא הדרך עכשיו ובסופו של דבר, הדרך הזאת שאומרת, בואו נפעל בשיתוף פעולה, בואו ננסה לפעול ביחד, בואו נמצא את הדרך המשותפת, יכול להיות שבהתחלה מסתכלים ואומרים, אז היה לא ברור מה הם רוצים, מה פה, מה שם, אבל לאורך זמן ארוך, וזה בדיוק מה שחגי לימד אותי, לאורך זמן, בסופו של דבר מתייחסים אל זה אחרת, ובסופו של דבר יודעים להעריך את זה ולהוקיר את זה ולתת לזה את המקום, וגם לאפשר את זה במלוא מובן המילה. אני אתן לכם ממש דוגמה אחרונה, כי אני כבר חושב שאני כבר מעריך יותר מדי, ואז שאלות. הדבר האחרון שעשיתי בתור יושב ראש הוועדת התמיכות, עכשיו יש את כל הסיפור עם התקציב של העירייה, לא ניכנס לזה, זה סיפור אחר, אבל הדבר האחרון שעשיתי בתור יושב ראש הוועדה, זה תקציב חדש, לא גדול, של, אני מקווה, אם יהיה תקציב הזה, הוא יהיה בסביבות ה-250,000 שקל, תקציב של קריטריון חדש שבעצם נקרא עידוד יוזמות סובלנות, שבמקור שלו הוא מגיע מזה שפנה אליי בחור בשם יזהר, שיש לו קבוצות ריצה משותפות ליהודים וערבים, והוא אמר לי, איך יכול להיות שאין לנו איזשהו מקור כזה של תקצוב בתוך העירייה? ואמרנו, בוא נמצא את הדרך, בוא נעשה לו באמת, נמצא איזושהי דרך כזאת לתקצב יוזמות כאלה, כי היוזמות האלה נכונות ויפות, ומי שמכיר את הטורניר ששבה של עידאי ודרור, שהיו חניכים שלי בצופים, שהיה לאחרונה, שהיה מדהים, ויש לנו תקציב חדש, קריטריון חדש, שמבוסס באמת על איך אנחנו מעודדים יוזמות סובלנות בין מגזרים, אגב, גם בין יהודים לערבים, גם בין דתיים לחילונים, גם בכל מיני מובנים שונים. ואני חושב אני אומר לכם, הדרך לגיבוש התקציב הזה, או הקריטריון הזה החדש, עברה דרך ארגונים שחיפשו את המקום הזה של השיתוף פעולה. הם חיפשו איך אנחנו יכולים לעודד את זה, ואיך אנחנו יכולים, ותמיד, גם כשהיה להם קשה, ובמשך שנים יזהר ניסה, לתקצב את הקבוצות ריצה שלו דרך העירייה, ולא הצליח ולא הצליח ולא הצליח, אבל תמיד אמר, בוא ננסה, בוא נמצא את הדרך, בוא נראה איך אפשר, בוא כן נזרום קדימה. ובסופו של דבר, הדברים האלה זה כמו מים שקטים שחודרים עמוק, הם כן מחלחלים. עכשיו, אם בדרך מתחילים מאבקים קשים ומשפטיזציה, ושוכחים בכלל על מה יצאנו להיאבק, כי יש כבר עורכי דין, כל אחד עם הניירות הארוכים שלא מגיש, וכבר אי אפשר להבין על מה אנחנו מדברים, אם בדרך זה מה שקורה, אז כנראה שזה גם לא יקרה בסופו של דבר, או שזה יקרה, אבל זה יהיה בטעם נורא רע ובאופן נורא נורא מצומצם. אבל אם אני חושב שבדרך זה נעשה אחרת, וזו הנחת היסוד שאני חושב שכל אחד ואיתנו, גם אני אגב, צריך כל הזמן לבחון בהנחות היסוד שלו, אם בדרך זה נעשה אחרת, אני חושב שהפוטנציאל לשיתוף פעולה הוא מאוד גדול. סיימתי. We'll be right back.
مثلا في فلسطين مش زي اي دوله في العالم، يعني ممكن الدول برا بفكروا في اشياء ترفيهيه كثير، بفكروا في اشياء، احنا بنفكر في ايش؟ في سكن، في امن، في مي للمزرعه. يعني شوف كيف طريقه تفكيرنا احنا وطريقه تفكيرهم هم. يعني الناس اليوم بتطلع على القمر، وفي ناس طلعوا على القمر، واحنا لسه بنفكر في ابسط مكونات الحياه او العيش. زهدي حامد، فروش بيت دجان، عمري 30 سنه. يعني مطلوب للشباب انه يتوفر له بيت اذا بده يتزوج، طبعا يكون في عنده بيت صالح للسكن، بس للاسف هون مناطق الاغوار ممنوع السكن فيها، ممنوع البنى. يعني اللي بمنعنا من وجودنا او من تواجدنا في هاي المنطقه اللي هو الاحتلال الاسرائيلي. ما في مستقبل يعني في هاي المناطق حاليا. يعني الشباب مكبوتين من الداخل، مكبوت بكون الشاب. انا لما بدي اتزوج بدي اضطر اني اترك هاي البلد. ذكرياتنا بصراحه هون في مناطق الاغوار بشكل عام صعبه، يعني كلها جيش وطخ واطلاق نار وتسكيرات واغلاقات. يعني من 3 شهور تقريبا كان في تدريبات للاسرائيليين في المنطقه، وكانت كل التدريبات من مسافه الصفر، يعني من امام البيوت والمنازل كانوا يطلقوا النار الاحتلال، فهذا عمل رعب للاهالي وللاطفال. يعني هلا من بدايه التدريب ممكن يستمر التدريب من 3 ساعات ل5 ساعات، والناس محجوزه في بيوتها ما بتقدر تتحرك. يعني هلا لو ما في عنا احتلال وما في عنا ضغوطات هنا على الاغوار بشكل عام او على فلسطين كامله، بتلاقي الحياه بتختلف عن يعني في امن، في سلام، في راحه، في تطور، وممكن نطلع على القمر.